טעות ראשונה שלי הערב, שבתור מנהל שלך לא ביקשתי את הטקסט, היא גנבת לי כמה דברים, אבל זה נלמד, לומדים פה כל הזמן. ובהקשר לפרשיית המרגלים, אני קודם כל רוצה להגיד תודה לשניים שנשאוני הנה במות בשניים. אחד זה אבא שלי, אורי ביידץ, יבנאלי, קודם כל, לוחם, רגלי, הוא העניק לי את אהבת התנ״ך ואהבת הארץ. הוא גם מורה שלי בהרבה מובנים, אז הוא כאן, הוא לימד והוא לומד. השני, שנשאני במות בשניים לכאן הערב, זה דוקטור נחום גלבוע, מכונה נחצ'ה. הוא גם למדן, אבל הוא גם לוחם וגם קורם. חיפשתי מישהו שמבין בענבים, והוא איש אשכולות מלחיש. לא רחוק מאותו נחל אשכול ששם העלילה מתרחשת. פרשייה הזאת, פרשיית המרגלים, ריתקה אותי מילדותי, הספר הנפוץ ביותר בילדות. גם כן כשאבא היה מספר לי כשהיה מגיע מהצבא מדי פעם, זה סיפורי התנ״ך בתמונות של גוסטב דורה, ציורים כאלו הירואי מאוד. ותמיד הפעים אותי התמונה הזאת של שני המרגלים עם האשכול הימתני, אני רואה פה לפי ההנהונים שחלק מכירים. בהמשך אבל, התגייסתי לצה"ל, הפכתי להיות איש מודיעין, אני מדבר פה אל הקמן הנשיא, הוא מבין במה מדובר, והצטרפתי ליחידות מיוחדות, מבצעים מיוחדים, שהסמל שלהם הוא גם כן אותו אשכול ענבים. ואחר כך עברתי למודיעין הלאומי שמתעסק פה, גם אם יש פה כמה אנשים בחדר שהיו שותפים לזה, עם קברניטים ופוליטיקאים, והסיפור הזה מלווה אותי כל הזמן ומבחינתי מתפרש כל הזמן מחדש, כולל לקראת ערב זה. וגם בימים אלו במט"ח, המרכז לטכנולוגיה חינוכית, זה מעסיק אותי בהקשרים אקטואליים מאוד. כך שלפרשה הזאת יש משמעויות רבות, אפשר לבלות עליה הרבה מאוד, אבל אני בוחר להדגיש דווקא את המשמעויות האקטואליות שלה, ואני מבקש לתת לה כותרת שהיא גם כן ציטוט של יבנאלי אגדי אחר, קראו לו חיים כלבקוב, חלקכם מכירים אותם, והוא היה אומר סביב המדורה, היו מתחילים לתקן אותו על פרטים, הוא היה אומר חבר'ה אתם רוצים תחקיר או סיפור טוב? אז הטענה שלי שכל הרעיון של פרשיית המרגלים הוא לא נועד לשם להגיע בסופו של דבר ל... ממצאים דואקים מתחקיר, הוא נועד להשיג סיפור טוב. זה לא כל כך קרה. כלומר, המשימה המודיעינית לא היה עניינה חקירת ארץ ישראל ששם, אלא מהלך שנועד לחקור את כליות ולב בני ישראל שכאן במדבר באותו רגע. ככה אני מבין היום את הפרשה הזאת, בניגוד לאיך שהבנתי אותו פעם. פרשה מתחילה כסיפור ברור לכאורה, מבצע מיוחד של כוח מיוחד, הוראות מדויקות, בצבא קוראים לזה ציח, ציון ידיעות חיוניות, והוא מבוצע כמעט כמתוכנן. יש כמה סטיות קלות, תלוי באיזה גרסה בוחרים, אבל הוא כמעט כמתוכנן. הכוח חוזר, שלם ובריא, איש לא ראה, איש לא שמע, ואז יש תחקיר. אפשר לקרוא לזה ועדת חקירה כמקובל, יש פה כמה אלופים בחדר, כולנו השתתפנו בוועדות חקירה, והכל מסתבך והשלכות מרחיקות לכת. חלק ניכר מוועדות החקירה, כאלו שגם בהם אני השתתפתי, לא על הבמה, זה שנחקר, עסקו בשאלת הפער בין הבנות המודיעין לבין הבנות הדרג המדיני, הבנות הקברניטים, וברוב הדעות, לא רק שהתקשו לרדת לעומק ההסבר, לפי דעתי נתנו גם הסברים לא מדויקים שהובילו לטעויות בהמשך. ואם מזכירים כבר עיגול ופרשה ומודיעין, אז עולה השאלה מי נתן את ההוראה. דיברנו על פרשה, אז יש פה כמה גרסאות. כמובן הגרסאות השונות בין ספר במדבר לספר דברים פרק א'. האם זה אלוהים נתן? האם משה או שם העם? אני משאיר את השאלה הזו באוויר, כי היא כמובן קשורה גם לשם מה ניתנה בכלל ההוראה הזו. האם זה באמת היה לצורך איסוף מידע מבצעי, להביא דוגמאות של תאנים, רימונים וענבים, למדוד עובי של חומות? או שמא היה פה איזשהו רעיון אחר. אולי הערכות של יכולת, איך מעריכים יכולת, האם באמת, ואני אומר כולם טעו, גם מוציאי הדיבה וגם כלב, מבחינה מודיעינית, כולם טעו. מה אתה קופץ למסקנות? הלא נעלה, מאיזה נקודת מבט אתה אומר את זה? אתה עכשיו
על תקן של חייל אוסף, או שמה יש עליך כובע אחר? הבלבול הזה הוא מוקש מוכר וידוע. יש רמז לאיך הסיפור מתפתח, וזה בכלל מפתח בחירת הלוחמים. אתם חושבים, זה מבצע די מסובך, 12 יום בעורף האויב, 12 איש בעורף האויב, מבצע חשאי, איך בחרו אותם? בסיס פוליטי. בסיס פוליטי, איש אחד למטה אבותיו, תשלחו כל נושא בהם. אגב, את השמות של כלב ושל יהושע אנחנו מכירים, הרב בני כנראה מכיר עוד שניים, אבל את יתר האחרים כנראה שכמעט, הם כאילו אנונימיים, אבל בפועל, תזכר, תרשום, אבל בפועל הם אנונימיים ולא סתם, אבל מה שברור שהם נבחרו על פי מפתח פוליטי. טוב, אם אתה בוחר אנשים על פי מפתח פוליטי, מה אתה בדיוק מצפה שיצא בסוף? זה המיינדסט שלהם, זה תפיסת עולמם, ובעיניי זה אחד ההסברים המסבירים, זה האקדח הראשון שמונח פה במערכה. עולה שאלה אם יש דבר כזה בכלל מודיעין אובייקטיבי, אותה הבדלה בין איסוף לבין הפרשנות, לבין הערכה, לפי דעתי כמעט ואין דבר כזה. תגידו, הענבים האלו שהם הביאו, אם אנחנו נלך כולם בעונה שהיא די ארוכה לכרם של נחת שנביא ענבים, ונסיק מסקנות שכאלו יש ענבים בכל הארץ, טעות חמורה. זה ענבים נדירים ביותר. אז לכן הדוגמה הזאת היא, והאמירה, הקלישאה, טוב מראה עיניים, אני מבחינה מודיעיני דוחה אותה על הסף. אבל הבנתי שהיה מישהו שאמר את זה לפניי, קראו לו קהלת. טוב מראה עיניים, מהלך נפש, גם זה הבל וראות רוח. כי גם זה דבר סובייקטיבי, זה הטעות, זה תמיד הקונספציה שיש לך בראש, על פי אתה מביט בעולם. ומה זה ענק? מה גודלו של ענק? ומה הוא נפיל? ומי הוא חגב? ואיך אנחנו ביחס לחגבים? זה שאלות שבעיניי התשובות אליהן בוודאי אינן אובייקטיביות. ובכלל עולה שאלה, על פי התדריך, לשמה יש צורך לדעת אם חזק העם היושב בארץ הוא רפא? ביחס למי? לכוח של בני ישראל במדבר עכשיו, עם המקלות והחניתות? או שמה ביחס ליכולות הבלתי קונבנציונלית שיש לעם הזה? בורא עולם לצידם, אז בשביל מה צריך לדעת את עובי החומה? את זה אגב, כלב ויהושע מבינים כשהם אחר כך קופצים ומהסים את החבורה. אבל ראינו את זה אחר כך גם ביריחו. הפרשניית המרגלים הבאה, יהושע כבר לא מרגל, אבל יש לו קצת מושג בשפיונאז' והוא שולח שני מרגלים. מספיק שניים, שיספרו טוב את הסיפור, וראינו לאן הוא שולח אותם. הוא רוצה לדעת, הוא גם אומר להם, לכו ותורו, משתמש באותם פעלים. בפועל הם מגיעים לחומה, פוגשים את רחב, לימדו אותנו בבית ספר שהיא הייתה מוכרת מזונות. וכן, וטוב, שומעים, אבל מה הם מלקטים משם? בסוף הם מלקטים סיפור טוב, והסיפור, מה היא אומרת לו? הם מפחדים. מפחדים מישראל, שמעו מה אלוהים שלכם עשה להם במדבר, והוא מסתפק בזה, כי כל מה שהוא רצה זה סיפור טוב. ומכאן יריחו נכבשת, אני מזכיר לכם, אלו קשר לאובי החומות. עשו כמה דווארות מסביב, מחצרצים בשופרות, ואחרי הריטואל העיר נופלת, וכמובן לא בגלל עובי החומה. אז בשביל מה שלחו אותם עם כל השאלות האלו? ואז מגיע התחקיר, והתחקיר על ההתחלה הוא הצגה, כי כשאתה עושה אותו פומבי, את התחקיר, כשיש את אותו פודיום שיושב בו המנהיג, ואנשי הצבא ליד שמקשטים כדקורציה, ויש עיתונאים ומסיבה, והעם רואה ושומע את הקולות, אז מה אתה מצפה שיהיה? שיהיה תחקיר? אז יש פה כמובן מסר, הכל משתבש, נתונים מתערבבים מערכות, ובאמת יש פה בטקסט הזה שתי נקודות מפנה. האחת, באמת אותה נקודת אפס, מתחילים, מספרים, חלב ודבש וכולי, ואז אפס כאז אב, הם מכניסים פה, משבצים את הערכה הזאת, פתאום יש להם דעה, יש להם הערכה. אבל גם כשכלב קופץ, ויהס כלב, קודם כל הוא משבש את התחקיר כמובן, והוא אומר, הוא לא אומר, יש לו דעה אחרת על עובי החומות, או על המחנים או במבצרים, הוא אומר, הלא נעלה. כי חזק הוא ממנו, מי זה הוא דרך אגב? זה אנחנו, זה העם, או שזה הכוח שאיתנו.
וכמובן אותה השוואה לחגבים, זה לא סתם, זה פעמיים חגבים, ואני בעינינו כחגבים וכן היינו בעיניהם, כלומר הכל פה מתערבב ובורח מהכביכול הנתונים האובייקטיביים שמביאים בהתחלה. אז כאמור, מהפרשה הזו ניתן ללמוד הרבה דברים, וגם מאותם יחסים של קברניט ומודיעין בימינו, ככה הרבה חוויות צברנו גם בעת המודרנית, ולכן אני רוצה להציע, בעוד שמציעים את זה כאיזשהו כישלון, והנשיא אתה אמרת שאתה ככה כל פעם רוצה שהסיפור יהיה אחר, אני מבקש להציע איזושהי זווית נוספת. אני חושב שהיה פה ניסיון כואב שהצליח. היה פה ניסיון לחקור ולהבין לא את הארץ המובטחת שם, אלא כאמור את חוסנו של העם כאן. במובן הזה זה היה ניסיון שהצליח, כי היה פה איזה אבן בוחן. וירמיהו אומר, והוזכר פה קודם, אני אדוני חוקר לב, בוחן כליות, ולתת לאיש כדרכיו כפרימה על עליו, וזה מה שהיה. בחנתי, ואני עכשיו משיב להם כגמולם. ולכן דרכי העם הביאו להשלכות, ההנהגה מבינה שהעם אינו בשל לתצורה החדשה, אינו בשל למרות המרחק הפיזי הקצר, הוא כבר אוטוטו נוגע, הוא לא בשל לזה, זה עדיין עם עבדים מזה רעב, רעב לסיר הבשר שבמצרים, אלו הם מתי המדבר, ולכן לפי הבנתי המשך הנדודים הוא לא בגדר עונש, אלא בגדר תקופת חינוך, הכשרה, חישול של דור חדש שאינו דור המדבר. נתגבר פה על המכשלה המתודולוגית שהייתה לי והנשיא ברשותך, אני רוצה לעבור לפוליטיקה, גגמתה בפתיחה דיברת על פוליטיקה. אז אני אסיים בהקשר האקטואלי לקראת הבחירות, ועוד כמה חודשים. אדוני הנשיא, אתה תטיל את המשימה הזו על אחד המתמודדים להקים את הממשלה. באמת, אני חוזר וחותם את דבריי בשירו של הנשיא השלישי של שזר, שהוא מסיים כך, ומאז בכל עת בכי יבעים ומדנים, ריב אחים במחנה והסתר הפנים, צופה ותוהה וזועק בי הלב, אייכה כלב. תודה רבה.